אז קודם כל תודה לכל מי שפינה זמן כדי להיות איתנו הערב ולשמוע את פרופסור ברטל, היענות באמת יפה במיוחד, יותר מ-200 איש נרשמו, ואנחנו כל רגע רואים עוד אנשים שמצטרפים, וזה באמת נהדר, וזה מאוד מחזק אותי כיזם בתחום הזה. לכל מי שלא מכיר את עמותת סיפור חיקאיה, אנחנו מארגנים את האירוע הזה, חיקאיה, סיפור בערבית, שני סיפורים, שני נרטיבים, ובאמת את העמותה הקמתי כדי להחיות את המודל הדו-נרטיבי, כפי שהוא בא לידי ביטוי במה שנקרא הספר הירוק, אני מיד אציג אותו, הספר הזה שרבים מכם מכירים אותו, ספר שמציג את שני הנרטיבים, הנרטיב הישראלי והנרטיב הפלסטיני, זה לצד זה. המטרה שלנו היא לחשוף את מורכבות הסכסוך בפני ציבורים רבים ככל האפשר, בתי ספר, תנועות נוער, מכינות, מכללות, אוניברסיטאות, כמובן אוכלוסייה בוגרת, רשתות חברתיות, מה שצריך כדי להגיע לציבורים רבים ככל האפשר, בשלב ראשון בצד הישראלי, ובשלב שני אנחנו נשאף גם לעשות דבר מקביל בצד הפלסטיני. מי בעמותה? אז זה קודם כל המורים להיסטוריה שכתבו את הספר הירוק בין 2000 ל-2009, פרופסור אייל נווה, ההיסטוריון שליווה אותם ועמד בראש התהליך הזה, ובמקביל היו גם היסטוריון פלסטיני ומורים פלסטינים בתהליך, והם עבדו מ-2000 עד 2009, לצערי כשהם סיימו לעבוד היה די קשה, כמעט היה למעשה בלתי אפשרי להיכנס למערכות החינוך, והם פחות או יותר עצרו. אנחנו בסיפור חיקאיה רוצים להחזיר, להחיות את הנושא ולהתחיל תהליך רציני, מקיף שיגיע כאמור לציבורים רבים. אנחנו 15 פעילים כרגע, הצטרפו גם בשנה האחרונה הצטרפו מתנדבים נוספים, ואנחנו נשמח למתנדבים נוספים, לכל עזרה, כולל כמובן עזרה, כרגע אנחנו ללא מימון, אז גם כל עזרה בגיוס משאבים מבורכת. תודה לכל מי שמילא את השאלון, השאלון עשרות, כמה וכמה עשרות מילאו אותו, ותודה רבה, השאלון הערכה עבור הצוות האקדמי שמקדם ומנהל את הפעילות הזו. לפני דקות ספורות שלחתי שאלון השלמה שמיועד למילוי אחרי ההרצאה, הוא הגיע לרובכם, לא לכולם, במיוחד לאנשים שקיבלו את הזימון בוואטסאפ, הוא לא הגיע, אז אני אשמח מאוד, כל מי שמילא, אני מדגיש, כל מי שמילא את השאלון של הלפני, נשמח מאוד אם תמלאו גם את השאלון של האחרי, לא קיבלתם, תפנו אליי בוואטסאפ או במייל, ואני מיד אשלח לכם, תודה מראש, תודה רבה מראש. אני רוצה לציין שמפגש נוסף, אנחנו מתכננים עוד 3 שבועות ויום, עוד 22 יום, עם זיאד דרוויש, דוקטור זיאד דרוויש, מהוועדה לאינטראקציה של הרשות הפלסטינית, והוא יציג לנו את הנרטיב הפלסטיני. אני מבטיח שיהיה מעניין, אני גם אישית שמעתי אותו, הוא ברמת שפתם, והוא גם מכניס יידיש ככה, ביטויים ביידיש בפנים, באמת איש נעים ומרשים. זהו, אני רוצה להודות לכל מי שסייע לי לארגן את הערב הזה, בהחלט מרגש לראות יותר מ-150 איש ועדיין מצטרפים, כל באמת החברים בעמותה שעסקו בשיווק, בהפצה, ותודה מיוחדת לדוקטור וורדה סעדה וליותם טירקל, דוקטור וורדה סעדה, וורדה סעדה היא דוקטור לחינוך והיא פעילת שלום, ובאמת מאוד מעריך את העזרה, ויותם טירקל באמת עוזר לי טכנית, הוא מדרור ישראל, איש מוכשר ומחויב, והוא פתח לנו את זה ל-1,000 איש, אז מה יש להגיד? תודה רבה. זהו, מה שנשאר לי זה להציג את סליחה, אני רוצה להוסיף שהמפגש מוקלט, כך שאם מישהו לא יוכל להישאר עד הסוף, או אם מישהו ירצה להעביר את זה לאחר מכן לחברים, מכרים, אז זה מוקלט, ותפנו אלינו ותקבלו הקלטה. יש לי כבר רשימה של 8 אנשים שביקשו את ההקלטה, כי לא יכלו להיות איתנו,
ההרצאה מיד מתחילה, היא תהיה בערך שעה ורבע, בסופה תהיה הזדמנות לשאול שאלות, כשהצ'אט פתוח תוכלו לכתוב את השאלות כרגע, וברגע שההרצאה תסתיים אני אתחיל להפציץ את פרופסור ברטל בשאלות. בסביבות 9:40 אנחנו נסיים באופן רשמי, ואז עדיין כל מי שירצה להישאר, נשאר איתו, ככל שתרצו נפתח גם את המיקרופונים ונמשיך לשוחח ולדבר. זהו, רבים מכם, לפני שאני מעביר את השרביט, אני רוצה רק בכל זאת להציג את פרופסור ברטל, רבים מכם מכירים אותו, אני בטוח שיש פה תלמידים שלו למאסטר, לדוקטורט, ורבים אחרים פשוט מכירים אותו, כי הוא באמת אדם בעל שם וידוע בכל העולם, פרופסור אמריטוס, בית הספר לחינוך באוניברסיטת תל אביב, הוא נוגע, תחומי המחקר שלו נוגעים בפסיכולוגיה חברתית פוליטית, הוא מתמחה בחקר אספקטים פסיכולוגיים של סכסוכים אתניים בלתי פתירים ותהליכי שלום, וגם בהתפתחות הבנה פוליטית בקרב ילדים ובחינוך לשלום. כתב עשרות ספרים, פרסם מעל 250 מאמרים. נעצור פה, כי אנשים באו לשמוע אותך, לא אותי. פרופסור ברטל, הבמה שלך, בהצלחה. טוב, תודה. אני מוכרח להודות שלמרות 50 שנות ניסיון באקדמיה, אני היום מאוד מאוד נרגש, כי א', כבר לא עמדתי לפני קהל כמה שנים, וקורונה סגרה אותנו בבית, ואני יודע שיש כאן הרבה אנשים שאני מכיר, ומכירים אותי, ולכן אני מרגיש ככה נובל אובליש, מה שנקרא, ולכן אני מודה לספי שיזם וירגן, ומודה לאישה, מקווה שיהיה להם מעניין. אני רוצה להעיר עוד הערה לפני שאני מתחיל, שההרצאה בנויה על בסיס של, לא תאמינו, אבל 40 שנות עבודה, עם, זאת אומרת, לא רק אני לבד יותר, אלא היו מסביבי לאורך הדרך אנשים נפלאים במאסטר, בייחוד מאסטר, שעשו מאסטר, בעיקר דוקטורנטים, פוסט-דוקטורנטים, שבלעדיהם אי אפשר היה ליצור את היצירה הזאת, ואני קראתי לזה בית ספר, זאת אומרת, החברה האלה הם מאותו בית ספר. והיום יהיה בהרצאה הזאת קטע, רק קטע, מפאזל הרבה יותר גדול, כי אתם הייתם אומרים, מה, זה מה שעשית ב-40 שנה? זה לא כל כך מרשים. אז אני כבר אומר לכם שיש לכם כמה כאלה חתיכות מהפאזל, כי הפאזל השלם הוא גדול מאוד, ואתם תכירו אותו מכיוון שהוא המוקד לעבודה. אני ממשיך את המחקר עם החברים שלי, ואתם תראו את הקטע איפה אנחנו נמצאים. אז השאלה שאני רוצה להעלות היום בפני הקהל שמקשיב לי, האם אפשר לפתור בדרכי שלום סכסוכים מדממים, אלימים, ארוכי טווח? זאת אומרת שזה לא משהו כמו שנה, שנתיים, אלא הסכסוכים ארוכים, נדבר עליהם, ואם כן, אם התשובה כן, אז אני אנסה לענות איך כזה דבר קורה. אז אני רוצה להגיד שלהתחיל עם הנחת יסוד שמסבירה מדוע אני כפסיכולוג נמצא בנושא הזה, מכיוון שצריך להבין שכל סכסוך מתחיל בראשם של בני האדם, הם מחליטים שיש סכסוך, הם מחליטים שצריך לפעול, הם מחליטים באיזה דרך לפעול, והם גם צריכים להחליט יום אחד שדי, שהסכסוך הזה מדמם, הוא עולה הרבה במחירים, וצריך להפסיק אותו. כך שאנחנו מדברים על פסיכולוגיה, אי אפשר להסתכל אחרת על סכסוכים בכלל, רק באיזהו. עכשיו תראו,
נושאים שמעניינים את אלה שחוקרים את הסכסוכים, ויש כאלה בעולם, היום אפשר לעשות דוקטורט, אפשר לקבל הרבה מאוד כתפי עת, ספרים, והשאלות שעומדות בפני החוקרים, ואמרתי יש כאלה היום מאות, כשאני התחלתי היו אולי עשרות, הרבה פחות, אז קודם כל השאלה היא, שהיא אחת מארבע שאני אציג, איך קורה שעמים מדממים ומשלמים מחיר מאוד מאוד גבוה, ובכל זאת לא מסיימים את הסכסוכים. בחלק מהם נהרגים מאות אלפי אנשים, וכלכלה מרוסקת, וממשיכים ויורים, וממשיכים וסובלים. והשאלה השנייה היא, מדוע בני החברה לא מודעים למחירים הכבדים שמשלמים? אפילו, תראו, אני אנסה במידה מסוימת לברוח מהמציאות הישראלית-פלסטינית כדי להתרחק מהביצה. הרבה יותר קל לי לבוא ולדבר על סכסוכים אחרים, ואני מתמקד בסכסוך צפון-אירי, אבל גם בסכסוך צפון-אירי לא מודעים היו למחירים הכבדים שמשלמים. האם אתם שמעתם, נניח עד קורונה, קורונה כרגע ממלאה את כל שיח הציבורי, שמעתם דיונים על המחירים? אני אומר לכם לא. ומשלמים גם בכלכלה, בוודאי אנשים נופלים, ובכל זאת לא דנים בנושא הזה. אז איזה מנגנונים פסיכולוגיים משתמשים בני החברה, א', כדי להתמודד עם המחירים, כדי להתמודד עם הסכסוך? זאת אומרת, זאת השאלה שרוצה להיכנס לראשם, אני קורא לזה לקופסה השחורה, לראשם של בני אדם, כדי להבין מה עובר להם בראש. ואיך אפשר? בכל זאת אנחנו יודעים שסכסוכים נגמרו. נניח סכסוך, ניקח אלג'ירי צרפתי, שהיה מאוד מדמם, מאוד מדמם, והוא נגמר. אז איך זה קורה שחלק נגמרים וחלק לא? אז בואו נראה איך אפשר לסיים את הסכסוכים. אז אני רוצה להתחיל כרגע את הסיפור, ואני מתחיל מהקשר. כל סיפור בפסיכולוגיה צריך להבין את הסיטואציה, את ההקשר שבו מתרחש הסכסוך. במילים אחרות, אני רוצה להתחיל את ההרצאה עם מאפיינים של הסכסוך, להבין מה זה סכסוך דמים מתמשך. אז בואו נראה איך אני מאפיין. א', רוב העמים, או כמעט כולם שאני מדבר עליהם, מאפיינים את הסכסוך שהוא על מטרות קיומיות והכרחיות. במילים אחרות הם אומרים, אלה מטרות קדושות. אם הקורדים לא יקבלו את האוטונומיה עליה הם נלחמים, הם מרגישים שאין ערך לקיומם. אין ערך לקיומם. הצרפתים שהיו מוכנים להילחם באלג'יריה, אחרי שכבשו אותה ב-1830, חשבו שאלג'יריה היא צרפתית. ולכן הם חיו שם, אגב, לפעמים כבר דור חמישי ושישי, והם אמרו, אנחנו צרפתים אלג'ירים. מה אתם רוצים? לקחת מאיתנו את הזהות? לא יכול להיות. אלג'יריה היא צרפתית. והם אלימים. למשל באלג'יריה, מי שלא יודע, נהרגו כמיליון אלג'יריים, ועוד מאות אלפים צרפתים. במקומות אחרים זה מגיע ל-300,000, 400,000 אנשים נהרגים, ומשתתפים בהם
לפחות בחלק מהזמן וחלק מהסכסוכים לאורך הזמן, לא רואים שום אפשרות לפשרות. אנחנו קוראים לזה בשפה מקצועית סכום אפס. הם אומרים או הכל או נמשיך להילחם. והם עומדים בחוויה, במרכז החוויה של האנשים והם, מדברים על זה, משרתים במילואים, משרתים בצבא, התקשורת מדברת על זה, הרשתות החברתיות מדברות על זה. זאת החוויה, אנשים מתכננים בארץ את היציאה לפי שירות של הילדים שלהם. השירות הוא, בעיקר אם מדובר בבנים, חוויה מאוד מאוד רצינית, כמו שאנחנו יודעים, נולד הילד, הרבה מאוד פעמים עושים, אומרים, מה שנראה לנו קצת אבסורד, עוד חייל נולד לצבא הגנה לישראל. הם נתפסים כבלתי ניתנים לפתרון, כמו למשל הסכסוך שלנו כרגע, שנראה שלא ניתן לפתרון, לפעמים הם מתקרבים לפתרון, כמו הסכסוך קורדי, טורקי, שהיה נדמה, אוטוטוטוטו, כבר נפטר, ישפו בשפייץ, דיברו, וטרח התפוצץ העסק. במקומות אחרים, ישפו, דיברו והגיעו בכל זאת לפתרונות. דורש השקעות אדירות. אין סכסוך שלא עולה כסף. לא קיים כזה דבר. צריך נשק, צריך לאמן אנשים, צריך להכין את האוכלוסייה, מיליארדים, מיליארדים. נניח הקורדי-טורקי עלה לטורקים, תקשיבו טוב, עד עכשיו 300 מיליארד דולר. 300 מיליארד דולר. המון. והסכסוכים, על אלה שאני מדבר, נמשכים זמן רב. לפחות דור אחד. זאת אומרת, ישנו דור שלא ידע, כמו שאנחנו אומרים את יוסף, הוא לא ידע מציאות אחרת. הוא גדל לתוך הסכסוך. לא הכיר את הקו הירוק, לא מכיר את קו הירוק. אז מה קורה כשעמים חיים בהקשר כזה? אילו הייתי נותן את ההרצאה בדנמרק, לא היו יודעים. ונתתי, הסתובבתי בכל העולם, וכשהייתי מדבר, לא ידעו. אז אני אומר, אנחנו יודעים טוב מאוד. אנחנו יודעים שיש פה איום, ופחד, וצער, ואבידות, ומצוקה, והעיקר חוסר ודאות. האם תהיה מלחמה בקיץ, או לא תהיה מלחמה בקיץ? האם תהיה בעוד שנה, ואולי בעוד שנתיים? ומכינים אותנו כל הזמן למלחמה חדשה. וכל הזמן יש פיגועים. וכל הזמן יש פעולות צבאיות, כך שאנחנו חיים במציאות מאוד קשה, גם אם לא מודעים למציאות הזאת. אז אני רוצה להביא לכם סיפור אישי, דווקא לא מאזור שלנו, ודווקא מסכסוך אחר. אתם יכולים לקרוא אדם, מה מספר אדם, שחי בצפון אירלנד, במה שנקרא בתקופה של טראבלס, של צרות. אנחנו מדברים על הצרות מ-1966-8 בעיקר, עד 1998, אבל זה רק חלק מהסכסוך הזה. אז זה מה שקרה לו, ואנחנו מכירים, אנחנו רואים, נו, באמת, ואילו הייתם מדברים עם טורקי, הוא היה אומר גם, אני מכיר את זה. ואילו הייתם מדבר עם רוסי, הוא אומר גם אני מכיר את הדברים האלה. צ'צ'נים עשו את הדבר הזה. אז הנה זה סיפורו האישי של פרוטסטנטי אמיתי מצפון אירלנד, קונור אוסיליבן, מתוך כתבה. זאת אומרת, הוא חלק את החוויות שלו שישנם. אז הנה, אני רוצה לספר לכם, כי אתם לא, יכול להיות חלק לא יודעים, במאה ה-16, כן, הנרי השמיני שידוע בנשותיו,
כמו שאתם מכירים, הוא כבש את אירלנד. ומי שסיימה את זה, זאת ביתו, אליזבת הראשונה. והם כבשו את כל אירלנד, אתם רואים את האי הזה, הייתה התנגדות קשה, השפטים הקלטים באמת נלחמו, והם היו תחת הכיבוש, לא תאמינו, מאות בשנים. אבל כל פעם מרד ומרד, המרד דוקה, ועוד מרד, והוא דוקה, ובסוף היה מרד גדול, ב-1922 הם זכו לעצמאות, אבל החלק הזה שאתם רואים, החלק הצפוני, שנקרא צפון אירלנד, לא קיבל. הוא נשאר בבריטניה. מסיבה מסוימת מאוד ברורה לנו, מכיוון שבחלק הזה התיישבו רבים מהפרוטסטנטים של בריטניה. וולשים, סקוטים, אנגלים, עברו לגור והם היו הרוב. והם היו הרוב ב-1922, ולכן בריטניה נתנה עצמאות לחלק הירוק, אבל לא נתנה לחלק הלבן, מה שנקרא צפון אירלנד. ומה שקרה עם הזמן, שבאמת המיעוט הקתולי היה במצוקה, מכיוון שהפלו אותו מאוד לרעה, הוא היה מיעוט מופלא, מה שאנחנו יודעים. זאת אומרת, לא קיבלו את המשאבים שהיו צריכים, הם לא יכלו לשרת במשטרה, ועוד כאלה דברים, עד שהגיע 1968, שאתם זוכרים, תקופה שהיה הרבה מאומות באירופה, בעיקר בצרפת, והם ניצלו אולי את ההזדמנות ואמרו עד לכאן. והתחילו מחאות והתחילו הפגנות כנגד האפליה שהם סבלו. אבל מהר מאוד זה הפך לאימות צבאי קשה, בין הפרוטסטנטים, הרוב והקתולים, יש לכם פה תמונות, שצבא הבריטי נכנס באמצע, כאילו להשליט סדר, אבל באמת הם תמכו, הצבא הבריטי תמך בעיקר בפרוטסטנטים, וככה התנהל הדבר. אז אתם מבינים כרגע את הסכסוך, אבל אתם צריכים לדעת שזה לא הסכסוך היחידי, אני מביא לכם עוד סכסוכים, חלקם נמשכים עד היום, כמו מערב סהרה עם מרוקו, שזה מקרה מאוד מאוד דומה לשלנו, קשמיר אתם יודעים מאוד נמשך, לעומת זה צ'צ'ניה לא נגמר, סרי לנקה לא נגמר, נגמרו החבל הבסקים עם ספרד, גואטמלה, אל סלוודור, אלה נגמרו, ואחד שלא נגמר, אנחנו מכירים אותו מקרוב, זה שלנו, לא נגמר. ולא ייגמר כמו שכרגע בשנה הבאה, אבל הוא יכול. עכשיו אני נכנס למה שאני קורא תיאוריה. איפה אנחנו חידשנו פה מישראל לעולם המדעי שחקר את הסכסוכים. וכאן באה הנחת יסוד החשובה ביותר. גילוי, כל הסכסוכים האלימים עוברים אותם התהליכים. אבל זה מאוד מאוד חשוב, מכיוון שאני בטוח שחלק גדול מהמקשיבים לנו כרגע אומרים, לא, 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 דני, לא, לא, תעזוב, שלנו הוא שונה. אבל אני אומר לכם שאני הסתובבתי ונתתי הרצאות בצפון אירלנד, והייתי בטורקיה, והייתי בקפריסין, והייתי בבלקנים, וכל פעם כשהייתי מספר להם מה קורה, כמו שעוד מעט אני אספר לכם, הם היו אומרים, דני, אתה מספר על הסכסוך שלנו. איך זה קורה שהוא כל כך דומה? נכון, הוא מאוד דומה, כי התהליכים הם אותם התהליכים. נכון. ונתחיל לראות במה זה דומה. הנחה הראשונה, שהעמים שמעורבים בסכסוך אלים מתמשך, נוטים לפתח איזה סיפור, מה קרה, איך זה מתנהל, שהוא
בעצם אנחנו מוצאים אותו בכל המקומות. בכל המקומות אנחנו רואים את את הדבר הזה, את אותם הסיפורים שישנם, ואני מוכן להגיד לכם שבמקרה, כשהסתכלתי, מה שבטח רבים מכם, על משחקי הכס, בטוח אם הייתי שואל רבים, שמצאתי כאן שטירון לנינסטר אמר משפט לדעתי מבריק בצורה בלתי רגילה. זאת אומרת, אני חושב שהוא מביע תובנה מאוד עמוקה של מנהיגים על מנהיגים ועל עמים ועל תרבות. מה הוא אמר? תסתכלו טוב. מה מאחד עמים? מה מאחד עמים? זאת השאלה שהוא שואל. הוא אומר, מה? האם זה הימנון? האם זה דגל? לא, הוא אומר, לא, זה לא צבא ולא דגל. מה שלדעתו מאחד את העמים, הוא אומר, יותר מכל דבר אחר, זה סיפור טוב. זה סיפור מצוין. שום דבר לא יכול לעצור את הסיפור הטוב. ואם אתם מסתכלים על היסטוריה, אתם תחשבו על אותו דבר, אם אתם מבינים למה אני מתכוון, כי אני מתכוון סיפור, זה הסיפור הלאומי שמסביר את המצב. ואם אני אלך רחוק מאוד, אז אני אשאל מה הסיפור שסיפר היטלר לעמו. סיפור בלתי רגיל שהתאים להקשר המסוים שבו היה העם הגרמני בשנת 33, והוא לכן הפך לקנצלר. אבל גם היום מספרים סיפורים בלתי רגילים, גם בהונגריה אורבן, וגם דוארטה, וגם, אני יודע, מה עוצה טונג היה מספר, אתה צריך לספר סיפור טוב. ומה אני מצאתי כשחשבתי על הסיפורים האלה? שיש להם נושאים משותפים. אני חושב שפה הייתה באמת מהתרומות המאוד מיוחדות, כי אנשים דיברו, אני לא המצאתי את הנושאים, אבל אני הסתכלתי ומצאתי שבכל עם יש קודם כל צדקת היעדים, נכון? אתם מכירים, הרי יודעים על מה אני מדבר. עוד פעם, אם הייתי מדבר בדנמרק, שוודיה, לא היו יודעים על מה אני מדבר. אתם מדברים, מחנכים אותנו לצדקת היעדים. ואחר כך, ביטחון, ביטחון וביטחון, ביטחוניזם, איומים, כאלה, חיזבאללה, איראן, חמאס, כל הזמן סכנות. איך להבטיח את הביטחון? מי מבטיח הכי טוב? הרמטכ"ל או סרן בסיירת מטכ"ל? מי יכול להבטיח לנו את הביטחון? לא מספיק. יש תמה מאוד מאוד חשובה שמופיעה בכל הסכסוכים. הכפשת של היריב. אני קורא לזה דלגיטימציה של היריב. מכיוון שצריך להסביר למה הם אלימים ולמה אנחנו הורגים אותם. כי בעצם הדלגיטימציה זאת הרשאה פסיכולוגית להרוג אותם. קשה להרוג בני אדם, אבל אפשר להרוג את הג'וקים, מכיוון שכך קראו הוטו לטוצים. אפשר להרוג, הם ג'וקים. ואתם יודעים איך רוסים קראו לצ'צ'ניה, צ'צ'נים, זאבים. את הזאבים אפשר להרוג? בטח שאפשר להרוג. רצוי להרוג. וככה יכולים לקרוא לעמים טרוריסטים, פרימיטיביים, וכולי וכולי, כדי להסביר למה הם הורגים בנו, ולמה צריך גם להרוג אותם. ודימוי עצמי, נכון? אנחנו מכירים כל העמים. הרוסים רואים את עצמם כמיוחדים. הצרפתים הגדולים שהביאו לנו את סיסמאות המהפכה הצרפתית ראו את עצמם עליוניים לאלג'ירים.
והטורקים רואים את זה, רואים ככה. ואנחנו מדברים על הצבא המוסרי ביותר בעולם. כולם אותו הדבר. ואיפה הדבר המיוחד מאוד בתוך הסיפור הזה? שהנושאים האלה אינם נפרדים, אלא הם מתחברים, מתגבשים יחד לאידיאולוגיה. כי אני קורא לה אידיאולוגיה תומכת סכסוך. אם אתה מאמין בכל האלה, ואני גם לא הצגתי את כולם, ישנם 8 כאלה תמות או נושאים כאלה, הם כולם שלימות אחת, קורא לה אתוס שמאפיין עמים. זאת האידיאולוגיה שבאה לידי ביטוי, כמו שנראה, באמת בערוצים שונים, במדיות שונות, וזהו. אני הולך לשלב הבא, להנחה 3, ואני אומר שהסיפור הזה, התמות האלה, ממלאים תפקיד מאוד מאוד חשוב בזמן שהעם נאבק על הישרדות נגד האויב. כי זה באמת מאבקי הישרדות. תחשבו את המאבק של הקורדים, תחשבו את התמילים, תחשבו על בסקים שנאבקו בספרד, תחשבו על הקתולים ופרוטסטנטים. זו היה מאבק להישרדות. ולכן האידיאולוגיה כזאת הייתה מאוד מאוד פונקציונלית. למה? א', היא נתנה לי הבנה מה קורה, כי אני לא יכול להיות באי ודאות, אז אני מבין, ואני יכול לנבא את העתיד, כי אני יודע, הם רעים, ובטח יעשו איזה פיגוע, יפוצצו איזה בית, אולי מסעדה. זה יוצר מצב של איום, ואני מוכן, אני כל הזמן בכוננות, כמו שקורא אגף העורף, אני אתאמן, אני אמן את הילדים, בגנים כבר איך להיכנס לתוך מקומות מוגנים יותר, כן? ולנו נבנה לנו בכל דירה חדר שיהיה מוגן. זאת אומרת, אנחנו מוכנים שיכול לקרות כל יום. וזה שומר על דימוי עצמי, חיובי. אנחנו שונים מהם. יש לו פער בין הנבילות האלה, בין הפרימיטיבים האלה, בין הטרוריסטים האלה, בין עצמנו שאנחנו מוסריים, הוגנים, אמינים מאוד. הם לא, הם לא. וזה בהחלט מאוד, וזה, כמו שאמרתי, מסביר את האלימות של היריב ומצדיק את האלימות כלפי, לא משנה, קורדים, כלפי צ'צ'נים, כלפי אלג'יראים, כלפי תמילים. אני יודע למה אני הורג אותם, כי הדלגיטימציה, שלילת האנושיות של היריב, נותנת לי הרשאה להרוג אותו, להרוג אותם. כי אחרת איך אני הורג בני אדם? בני אדם רגילים לא הורגים. הורגים רק טרוריסטים שמאיימים עלינו. וזה מגביר את המוטיבציה, ואני מתגייס ואני מתאמן כדי מאמן את הצבא, כדי שאני אהיה מוכן כאשר יבוא האויב, שהוא כל רגע יכול לבוא. בקיצור, הנרטיבים האלה מאפשרים לשרוד, ונותנים לי לגיטימציה לפעולות שונות שבני אדם לא מבצעים נגד בני אדם אחרים. מה שנקרא, אל תעשה לחברך מה שלך לא נעים, אבל פה מותר, מכיוון שהם רעים, לא אמינים. עכשיו מה שקורה, ואני מגיע להנחה נוספת, שהסיפורים האלה, בעיקוד האידיאולוגיה הזאת, היא הופכת לחלק מהתרבות, לעמודי התווך של התרבות.
אתם יכולים למצוא אותה בספרי לימוד, אתם יכולים למצוא אותה בספרים של קריאה, אתם יכולים למצוא אותה באנדרטאות, בשלטים וכולי. בסופו של הדבר, הם הופכים את הסכסוך למין צורך. תקשיבו, זאת נקודה מאוד מאוד עקרונית. כיוון ושינוי מפר איזון כוזב שנוצר. מה זה אומר? השינוי, אם הוא בלתי נסבל, אם הוא סביל, סליחה, הפוך, אם הוא סביל, כמו במצבנו כרגע, אין מי יודע, אין אינטיפאדה השנייה, אז שינוי הופך למעיין. אני יודע איך להתמודד עם המציאות של היום. אני לא יודע אם תהיה התפרצות גדולה, מה יהיה אז, אבל ברמה הבינונית של הלחץ ואיום, של היוודאות, אז אני יודע איך להתמודד, ואומרים לנו, יכול להיות יותר גרוע. זאת אומרת, מנהיגי פקיסטן והודו, שנאבקים על קשמיר, אומרים, אנחנו כרגע עוד משתלטים, אבל יכול להיות יותר גרוע. לפקיסטן ולהודו יש פצצות אטום. אז בוא נימנע, בוא לשמור את הסכסוך כמו שישנו ולא חושבים. ותראו, אני מאוד אהבתי, how much conflict does our story need? זאת אומרת, באיזה מידה הסכסוך צריך את הסיפור? בוודאי שהוא צריך. בלי סיפור, אני לא יהיה סכסוך. ואנחנו יודעים בעצם שהפחד הורג יותר חלומות מאשר הכישלון בתמיד כפי שיהיה. זאת אומרת, אלה באמת פנינים שמסבירים לנו הרבה מאוד. אז הנה, בוא נראה איזה תוצאה. אני חוזר לאותו גיבור שלנו, בחור פרוטסטנטי, ונראה מה הוא אומר. מה הוא אומר? שתוך זמן קצר, כאשר התחילו להתפוצץ הפצצות בפאבים למיניהם, כאשר אנשים התחילו להירג ברחובות, וככה זה היה, אז אנחנו התחלנו לראות אותם כחיות אדם, כטרוריסטים, עלילים, לא אמינים. אבל אני רוצה להגיד שזה היה הדדי. זאת אומרת, לא פרוטסטנטים את הקתולים בלבד, אלא קתולים, פרוטסטנטים, אותו דבר. ואני אומר לכם, הייתי שם בזמן, בתקופה הזו, ואני מדבר עם פרוטסטנטי, סיפור אמיתי לגמרי, ואני אומר לו, תסביר לי איך? הוא אומר לי, תראה, עם החיות האלה אי אפשר לדבר, אין עם מי לדבר. טוב, אני הולך עכשיו לרחוב אחר ומדבר עם הקתולי, ואני אומר, מה אתה אומר? הוא אומר לי, מה, אתה לא יודע? עם הפרוטסטנטי, אלה החיות אפשר לדבר, אותם המילים אפילו. זהו, וזה מה שמביא לדימויים הדדיים. תסתכלו איך הם תראו אחד את השני, באיזה שלילה של אנושיות תראו אחד את השני, במין קריקטורות מגילות כאלה. ישם ספרים שמראות מה שנקרא קריקטורות של אויבים, קין כתב את הספר, K-E-E-N, ואתם רואים, אתם לא מאמינים איזה באמת תיאורים אנשים ממציאים כדי לתאר בני אדם, שבסופו של דבר הם בני אדם כמונו, אבל זאת הדלגיטימציה, שלילת האנושיות מהיריבים. אז מה אנחנו כרגע יכולים לומר על זה? שהסיפורים האלה מעבירים את הסכסוך, אידיאולוגיה הזאת מעבירה את הסכסוך, היא מגבירה את האלימות, מחזקת את השנאה, ואנחנו מכירים את זה, כן? תחשבו, כי מי יושב למשא ומתן עם הטרוריסטים? מי יושב למשא ומתן עם אין פרטנרים? לא יושבים איתם, כי הם אין פרטנרים. אתה צריך לשבת עם חברים כדי לעשות שלום,
שזה בוודאי, כל מי שקצת תאים אפורים עובדים אצלו, מבין שאתה מכריז, אין פרטנר ולא יושב, מה אתה יושב עם חברים? אמר פעם מישהו שאנחנו נשב איתם כאשר הם יהיו פינים. אז אתה תשב איתם, נו בסדר, אבל עד שיהפכו לפינים, ועד אז אש וגופרית, דם ויזע, עד שהסכסוך הזה לא ייגמר. מה שעוד קורה, וזה דבר לא פחות חשוב, בכל מקום שהייתי, אז ראיתי איך יש מיסוד של הסיפורים האלה. לא רק בישראל. מלמדים עליהם, לומדים אותם מגיל צעיר מאוד, כבר בגן ילדים. תקשורת מלאה, מעריכה, כן תהיה, לא תהיה, הנוראים אלה לא מדווחת עליהם, מנהיגים מדברים עליהם כל הזמן. אנדרטאות וסרטים. אתם תסתכלו על הסרטים שהיו נניח אצלנו בשנות ה-50, 60, נכון שזה השתנה מאוד אצלנו, כי המציאות השתנתה גם בשנות ה-80, 90, והיום יש מאבק בין תרבות שלום ותרבות אולי של סכסוך. אבל תסתכלו, כל התמונות האלה מוכרות לכם, טובים לטייס, אתם תראו נערים שרצים בגבעות ומתכוננים, כי חלום חייהם להיות בסיירת כזאת או סיירת אחרת. אני רואה אותם ברצליה ורצים על חוף הים עם סקים של 50 קילו שהם בכיתה י' כהכנה לגיבוש שיהיה בעוד שנה. וזה מעגל האימה. נרטיבים תומכי הסכסוך גורמים לפעולות סכסוך דמים מתמשך. והפעולות האלה כשהצד השני עושה, מחזקים את הנרטיבים. זה קורה אצל כולם. ככה קורה בטורקיה. כאשר קורדים מבצעים פעולה צבאית, איזושהי נגד הצבא, זה מחזק את אותה התפיסה עליה דיברתי, את האידיאולוגיה, שהטורקים הם לא בני אדם, הם חיות, ואחר כך אלה מחזירים להם, והמעגל מסתובב, ולפעמים הוא נעשה יותר חזק ויותר חזק, וישנה הסלמה, וככה זה מתגלגל, ויכול להתגלגל גם לפעמים 100 שנה, 200 שנה. אתם יודעים כמה פעמים צ'צ'נים מרדו כנגד רוסים? אתם יודעים שהסכסוך הצ'צ'ני התחיל בתקופתו של פיוטר הגדול ב-1700, כאשר הרוסים כבשו את עמי קפקז. ואנחנו ב-2000, 300 שנה יותר מאוחר, והסכסוך לא הוכרע. ואם אתם חושבים שהוא מוכרע, אם למשל צד אחד מנצח צבאית, אני אומר לכם שלא. תחשבו כמה פעמים הפולנים התקוממו נגד הרוסים ואוסטרים, מאז שכבשו אותם ב-1789. הרבה פעמים. ומרד דוקה, וקמו עוד פעם. ומרד דוקה, וקמו עוד פעם. וככה זה היה במקומות אחרים. איך ארצות הברית קמה? מתוך האש קמה. מלחמת מה שהם קוראים, מלחמת העצמאות שלהם. ומה היה בדרום אמריקה? אותו סיפור. ועוד פעם, ועוד פעם, וקמים, וגם אם סינגלים ניצחו את התמילים כרגע, לא פתרו את הבעיה. הם חושבים מה לעשות. ואותו דבר ברואנדה. נניח שהטוצים, המיעוט,
ניצח את ההוטים, וככה זה יהיה בעוד 50 שנה, ישנו רק פתרון אחד, שאני לא ממליץ עליו, אבל מי שפתר את הבעיה, הם אוסטרלים, שעשו ג'נוסייד לאבורג'ינים, האמריקאים, שעשו ג'נוסייד לאינדיאנים. אם אתה לא עושה ג'נוסייד, אז הסיפור לא נגמר. ומחירים הם מאוד גדולים. אתם יכולים לראות. זה גם אישי, וגם תסתכלו איזה מחיר שילמו בצפון אירלנד. זה עם קטן מאוד. ב-1971 היו שם רק 1.5 מיליון אנשים. זאת אומרת, אם תעשו בהשוואה, כאילו מה אצלנו, זה המון אנשים נהרגו. 3,500 זה כמעט כמו ביום כיפור אחד, אבל אנחנו היינו מספר אחר של, יותר גבוה. עמים משלמים, וזה רק מדובר בחיים. ומה עם פגיעות נפשיות? אתם חלק מכם אולי קרא את הספר עכשיו של ישי שריד על מנצחת? כמה פגיעות אנשים נשארים עם תמונות מהקרבות, מהכיבוש? ולכן כל זמן שהסכסוך הזה נמשך ואין מה שאני קורא אור בקצה המנהרה, אז הסיפור הזה, האידיאולוגיה הזאת, הנרטיבים האלה הם פונקציונליים. הם נותנים את הכוח, הם נותנים את הלגיטימציה. אבל מה קורה כשנדלק האור? כשנדלק האור, ויש איתותים שאפשר, למשל קורדים מוטטים שמוכנים למסע ומתן, ואז אותם הנרטיבים, אותם הסיפורים, אותה האידיאולוגיה, הופכים לחסם כאשר מופיעה הזדמנות. וזה באמת סיפור מאוד רציני. ואנחנו יכולים לכתוב ספרים רבים על הדברים האלה, איך הנרטיבים האלה השתמשו בהם. נכון שהיה לנו מקרה בלתי רגיל עם מצרים, אבל שבו היה איחוד בין הקואליציה, האופוזיציה, כולם הסכימו, בום. אין מקרים כאלה. אין. אני אומר לכם כאדם שחקר את כל הסכסוכים. ברוב הסכסוכים זה מאבק רציני מאוד כנגד הנרטיב תומך הסכסוך. מכיוון שאלה ההנחות שעמים אומרים, הסכסוך שלנו מיוחד, ואין ללמוד מסכסוכים אחרים. גם אצלנו מספרים לנו את הסיפור הזה פעם אחרי פעם, וגם במקומות אחרים. לא רק זה, אומרים, מה אתה, אני בא, מדבר עם הקפריסאים, לא פעם אחד הייתי שם, דיברתי עם הקפריסאים הטורקים, הנרטיבים שלנו משקפים את המציאות. זה לא למידה. עכשיו אני רוצה להגיד, בוודאי יש אלימות, שיהיה ברור, אני לא מקטין מערך האלימות, אבל אין לי שום ספק, על בסיס של מרכז של 40 שנה מחקר, וקריאת ספרים בעשרות ומאות ומאמרים, שהסיפור הזה הוא מעוצם על ידי מנהיגות, ערוצים, מוסדות, בתי ספר, למידה בלתי נסבלת. ואומרים, אי אפשר לשנות את הנרטיבים כיוון שהם עוזרים לנו להתמודד עם המציאות. זהו. יכול לספר סיפור קטן. אמיתי לגמרי. ב-1989 נדמה לי, הזמינו אותי למטכ"ל ולתת את ההרצאה.
פחות או יותר היא לא הייתה בצורה כזאת, כי מאז המון דברים התפתחו. אבל אחרי שהצגתי את האתוס הזה, הם אמרו לי, תשמע, זה נשמע ברור, אבל אנחנו לא יכולים להרפות מהאתוס, כי אם אנחנו נרפה, אנחנו נושמד. ומה אתה עונה לכזה דבר? היום גם, משתמשים באותו נרטיב, ומה אתה עונה למישהו שאומר לך, אם אנחנו נרפה ולא נחנך לשלילת אנושיות, ולא נחנך לפטיוטיזם, אנחנו נושמד. אז הנה, ברוב המקרים, המנהיגים ורוב הציבור מגלים אטימות למידע אלטרנטיבי על הסכסוך ועל היריב. לא רוצים לשמוע, יודעים, לא נותנים להיכנס לבתי ספר, לא נותנים להם לדבר, למה לשמוע משהו אלטרנטיבי שהיריב הוא כזה ונחמד שאפשר לדבר איתו, שיש סיכוי לשלום? אנחנו סוגרים, חוסמים את המידע, לא נותנים. הסיפור שלנו הוא הסיפור שנספר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שהעם יקלוט ויבנה תודעה כדי שהוא יפנים את המסרים האלה. ואז אני שואל, האם סכסוכים יכולים להסתיים בדרכי השלום? אם שמענו את הסיפור עד הרגע הזה? ואני רוצה לענות בצורה חד משמעית. כן, רבותיי, כל השומעים, כן, אפשר ויש לכך הוכחות. סכסוכי דמים ארוכים נגמרו בצפון אירלנד, בחבל הבסקים עם ספרד, באלג'יריה, דרום אפריקה, גואטמלה, וגם בין מצרים וישראל. ואני אומר לכם, אני ב-1977 במרץ ראיתי באדליאדה שהייתה בתל אביב, סחבו בובה ענקית של סעדת, לבוש בבגדי קצין גסטאפו, שזה הסמל האולטימטיבי של רוע. ובנובמבר, כל צמרת ישראל עמדה ליד השטיח האדום לקבל אותו. אפשר. זאת אומרת שזה אפשר. ולמה זה קרה? מכיוון שהתחילו להבין שצריך להתחיל לשנות את המטרות המאוד מאוד מרחיקות הלכת, וצריך לשנות את את השלילה של אנושיות של היריב, כי אתה לא יושב עם טרוריסטים. אתה איתם צריך לשבת, כשיש לך איזה אמון, מה אתה רוצה לעשות שלום עם חברים? והדבר הזה חדר לתוך התודעה של המוני המוני יהודים בישראל. וברוב המקרים השינוי מתחיל מלמטה. המקרה של מצרים הוא, אני לא מכיר כאלה הרבה. ברוב המקומות, גואטמלה, סלוודור, בסקים, צפון אירלנד, זה התחיל מלמטה. זה התחיל מלמטה. הנה, יש לי עוד ציטטה כזאת מהגיבור שלנו שאנחנו מלווים אותו. אתם יכולים כולכם לקרוא. זה אמיתי. זאת אומרת, יום אחד הוא מתחיל לחשוב אחרת. פה, בראש. כי אמרנו, הסכסוך התחיל מכאן, הוא צריך להיגמר כאן. אין דרך אחרת. אין. זאת אומרת, נכון שיגידו לי, צריך להפחיד באלימות. נכון, יש פה משחק בין המציאות לבין מער בראש שלי. אבל אתה לפעמים מתחיל גם בשיא. אתם יודעים שכאשר דגול התחיל את המסע שלו לשלום באלג'יריה, אז המאבק היה בשיאו.
והוא רץ לנשיאות על הטיקט של אלג'יריה צרפתית. ככה הוא נבחר לנשיאות ב-1958, כשיצא מהכפר שלו חזרה לפוליטיקה. אבל כשהגיע, איך אמר פעם שרון? מכאן רואים מה שלא רואים משם. וכשהגיע לתפקיד הנשיא, הבין שצרפת מדממת. הפילוג בחברה הצרפתית הוא נורא. וצרפת משלמת מחירים גבוהים. ולכן הוא שינה את דעתו. וב-1962 חתם על שלום עם אלג'יר, וניצל, לא תאמינו, מ-30 ניסיונות של הרג. זאת אומרת, ניסו לחסל אותו 30 פעמים. כל מיני אנשים שדפקו באמת באותו הנרטיב. ומה קרה בצפון אירלנד? כבר ב-1976, זאת אומרת, תחשבו, כבר אז, שתי נשים, אחת קתולית ואחת פרוטסטנטית, שתיהן איבדו את יקיריהם במציאות הנוראה הזאת של טרור. והם אמרו די. זאת אומרת, משהו מאוד דומה למשפחות השכולות שלנו. והם הקימו ארגון פרוטסטנטי קתולי ששאף להגיע לשלום. וככה זה התחיל. ואחר כך הוא התפרק ולקח שנים לשנות את דעת הקהל ודעת המנהיגים. אבל בעשירי באפריל 1998 נחתם ההסכם. זאת אומרת, בערך 30 שנה של סבל ובאמת פגיעה חמורה באנשים, הרג של אנשים, הגיעו בסופו של דבר למסקנה, ואני מוכרח להגיד ששמה זה מקום לדוגמה, מכיוון שזה צמח מלמטה. לא המנהיגים, הלמטה, הפרוטסטנטים והקתולים הבינו שאת ההרק הזה צריך לעצות. ולכן הוכח, זאת ההוכחה, שאפשר. משנים מה שיש בראש, מתחילים לחשוב אחרת, ואפשר להגיע לשלום. והנה, פה יש לנו את החבר'ה האלה. מי היה חושב שמגינס מה-IRA הקתולית ילחץ את ידו, הנה פה הוא נמצא, מגינס, שהוא כאן, הנה, זה הקומר, פרסלי, קוראים לו שהוא היה פרוטסטנטי הכי קיצוני, הכי קיצוני. זה כאילו היינו רואים שאני יודע, חניה וסמוטריץ' נותנים יד אחד לשני, משהו מהסוג הזה. וזה קרה שם. בני אדם יכולים לשנות את דעתם. אבל זה לא רק, ותראו מה היה ההסכם. זאת אומרת, זה כמעט אי אפשר להאמין ששני הצדדים כותבים כאלה דברים. הטרגדיות של העבר השאירו אותנו בצער עמוק של סבל. שרק לפני 5-6 שנים הם דיברו בשפה אחרת לגמרי. אבל אפשר, משנים את הראש, את המחשבה, אז משנים גם את המילים ואת הרגשות, אפשר לשנות, ואת הקוגניציות ואת המחשבות, אפשר לחשוב אחרת. סכסוכים יכולים להיגמר, רבותיי. אני מבקש שתאמינו לי, ואם לא, אז אני מבקש להיכנס לספרי ההיסטוריה ולמצוא את הסכסוכים שנגמרו ולקרוא איך הם נגמרו. תודה מה? אל תאמינו לי. ואנחנו רואים פה מקרים, פה יש לנו את דרום אפריקה, פה את המקרה שלנו,
ופה יש לנו את המקרה של גואטמלה, בסוף הבינו את זה. הם מבינים שהתפיסות והאמונות שבנו מסלימות את הסכסוך, בונים סיפור מופרך, בונים תודעה כוזבת שאפשר להמשיך עוד ולחיות על חרב. למה לחיות על חרב כשיש לנו ילדים ונכדים? למה להבטיח לנינים שהם צריכים להילחם ועוד? בגלל שהם טרוריסטים? הרי גם ממול, גם הקורדים רוצים לחיות כמו בני אדם. זה לא איזה חייזרים מעולם אחר של רוע, הם בני אדם כמוהו. ואפשר לבנות תפיסות שעוזרות לפתור את הסכסוך בדרכי שלום. רק ככה בכל זאת מחירה עצמית, התורה כולה, אני לקחתי זווית מאוד מאוד קטנה מהסיפור הגדול שאמרתי לכם, מהתמונה הגדולה, ובעוד שבועיים יוצא כזה ספר, שיהיה קוראים לו אזור הנוחות של חברה בסכסוך, שאתם כבר מבינים את משמעותו, כי אנחנו חושבים שאנחנו באזור הנוחות, ונוח לנו, לא צריך לשנות שום דבר, ואלה הם פשוט סיפורי כזב. אז הספר יצא ובוודאי אפשר יהיה לראות, ואני מודה לכם על ההקשבה,